וכתוב בספר שער הכוונות של האריזל בחזרת השעץ, אז יש אמירת קדושה שאומרים, זה פסוקים בספר ישעיהו פרק ו', משנת מות המלך עוזיהו, והראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא ושולב מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעל לו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסה פניו, די יחסה רגליו ובשתיים יופף. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, קדוש, אוי קדוש, אוי אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. זה הנבואה שהתגלתה לישעיהו הנביא, איך המלאכים בשמיים אומרים קדושה. אומר האריזל כשאומרים את זה, נכוון במילים מלוך כל הארץ כבודו, לקיים מצוות עשה דאורייתא של ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה זה המצווה הזו? לקדש את שמו של השם יתברך. כל אחד באפשרויות שלו, במציאויות שלו, להשתדל לקדש את שמו של השם יתברך. אז כשמכוונים את זה, זה נותן עוצמות גדולות בנפש. כיוון שהמצווה הזאת של ונקדשתי בתוך בני ישראל, כוללת הרבה סוגים לקדש את שמו של השם ברך. גם את הסוג של עשיית מופתים. בגמרא במסכת סוכה בדף נ"ב סוף עמוד א' אומרת הגמרא, המורה אביי שאל על העניין הזה את אליהו הנביא ואמר לו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, דיינו. כשאדם יש לו נשמה גבוהה שיכולה להגיע להישגים עצומים, אז פתאום עלול להיות התגברויות מאוד קשות של הצד השלילי. אז האדם כשזה בא לו לא יגיד, רגע, אם יש כאלו התגברויות של הצד השלילי, סימן שלא רוצים אותי בתורה. לא, זה סימן שיש לך נשמה גבוהה. ועם הנשמה הגבוהה הזאת אתה יכול להגיע לדרגות גבוהות ועצומות, רק למצות את הכוחות של הנשמה. כמה שיותר מעומק הלב ועומק הנשמה, להידבק בהשם יתברך, להידבק בתורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו. כמה יותר להתקרב לשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה, שמעזור עסקי כולנו לבניין את המקדש ברבי אמן ואמן, ולביאת משיח צדקן ברבי אמן ואמן.